כשבא המלך הראשון למלוך על ישראל, שמואל הנביא, ראה שעם ישראל רוצים מלך. ביקשו מלך. שמואל הנביא אומר להם, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא כועס עליכם. מאסתם את השם ממלך וביקשתם לכם מלך בשר ודם? אני רוצה להראות לכם שמה שאתם עשיתם זה דבר נורא. תדעו לכם, היום זה חודש ניסן. חודש ניסן, אין גשם. אביב, אני אראה לכם שמה שביקשתם עכשיו מלך זה רע לפני השם. עכשיו ירד גשם ויהיה ברקים ורעמים, וככה היה. פאפאפאם! כולם פחדו, רעדו, בא! אמר להם, תדעו לכם, אתם יודעים מה זה משפט המלך? אני אגלה לכם מה זה מלך. מלך ייקח לכם את הילדים לעבדים, ייקח לכם את השברים במס המלך, הכל שלו. אמרו לו, אף על פי כן אנחנו מקבלים. אבל אתה עם מלך? אני לוקח לך את מה שאני רוצה. מלך פורץ גדר לעשות לו דרך. להמליך את הקדוש ברוך הוא פירוש הדבר. אין לי כלום פה, ריבונו של עולם. הכל שלך. זה מלכות. מה זה להגיד לקדוש ברוך הוא? מלך, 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 זה העניין. תמליך אותו באמת. תתבטל אליו. תסכים לתת לו הכל. תבין ששום דבר לא שייך לך בעולם הזה. תאהב את אבא שלך שבשמיים. להמליך את הקדוש ברוך הוא, רבותיי.